ההתראות החמורות של מערכת הביטחון התבררו כנכונות, ורק במזל גדול לא נגרם אסון רב נפגעים. פיגוע תופת כפול בליל שבת. שני כלי רכב ממולכדים התפוצצו בנקודות אסטרטגיות בגוש עציון, רגעים לפני שביצעו פיגוע משולב. קצת אחרי 11 בלילה, רכב עם מטען חבלה מתלקח בתוך רציפי התדלוק, ותוך שניות פיצוץ אדיר מרעיד את גוש עציון. המחבל יוצא מהרכב הבוער ומנסה לפגוע בלוחמים במקום. מספר לוחמים שמוקפצים למקום יורים בו עד חיסולו. בנקודה, שלושה פצועים יש כוחותינו שנפצעו במהלך ניסיונות הניטרול. בין הפצועים גם אלוף משנה גל ריץ', מפקד החטיבה, שנכנס לגזרה רק לפני שבועיים, וזו תבילת האש הראשונה שלו. דקות אחר כך, קילומטרים משם, הכניסה ליישוב קרמי צור. רכב ממולכד נוסף ובו מחבל בולם סמוך לשער הכניסה הצהוב ומחכה שיבואו לאמת את זהותו. המאבטח פותח את השער כדי לבדוק את הרכב, ואז המחבל מנצל את ההזדמנות ומאיץ לתוך היישוב, תוך שהוא מנסה לדרוס את המאבטח. למקום מוזנק סייר היישוב שנוסע אחרי המחבל בכביש הראשי של היישוב, תוך כדי שהוא יורה לעברו. הירי מוצלח, המחבל נוטרל, ומטען החבלה בתוך הרכב נפגע גם הוא. שניות אחר כך, פיצוץ אדיר נוסף משמיד את הרכב ופוגע גם בסייר, שנפצע באורח קל. אנחנו נמצאים ביישוב קרמי צור, כוחות חטיבת עציון, יחד עם מג"ב, משטרה ויחידות מיוחדות נוספות שהוקפצו לזירה, מבצעים סריקות נרחבות במטרה להחזיר לשגרה מלאה בתוך היישוב. שעות ארוכות של חקירה מאומצת מעלות. הפיגוע היה מתואם. שני המחבלים בשנות ה-20 לחייהם נסעו בשיירה מכיוון חברון לגוש עציון, עצרו יחד בצד הדרך והתקדמו ליעדים. במזל, התוכניות שלהם משתבשות, והפיצוצים לא קורים במקומות הומי אדם. מרגע זיהוי גופות המחבלים, כוחות גדולים פשטו על העיר חברון. שישה פעילי טרור נעצרו באזור, ומעבדה לחומרי גלם שנמצאת בסמוך לבית אחד מהם, פוצצה על ידי גורמי הנדסה. בשטח עוד מתבצעות חסימות, סריקות קפדניות ובידוק מחמיר, כדי לשלול אפשרות של אירוע מתגלגל בהיעדר מודיעין. חברון כולה תחת כיתור צבאי. הפיגוע הזה הוא תמרור אזהרה בוהק למה שעלול היה להתרחש כאן בליל שישי אם הפיגועים היו מצליחים כמתוכנן. ומהו האיום הזה שמתפתח מתחת לפני הקרקע לא רק בצפון השומרון אלא גם בדרום הגזרה?